למי שלא מכיר אותי, לא תמיד הכל, לא תמיד הייתי ככה כמו שאני עכשיו. לא הייתי מעלה מאמרים, לא הייתי מעלה פוסטים על בסיס קבוע בפייסבוק. ולפני הכושר, לפני המראה הגופני, גם כשהייתי נראה ככה, הייתי בן אדם מאוד מאוד ביישן, חסר ביטחון. אני זוכר את הפוסט הראשון שאני הוצאתי כשאמרתי, טוב, אני מוציא דף בפייסבוק, אני חייב לנסות, אני רוצה באמת להגיע ליותר אנשים, אז אני חייב שיהיה לי איזשהו דף בפייסבוק. אז אני זוכר את היום שהוצאתי את הדף בפייסבוק, אז רשמתי איזושהי הודעה על זה שאני לא מוכן להתפשר יותר עוד, שאני רוצה יותר מהחיים, שהדף שלי הולך להיות במטרה לקדם כמה שיותר אנשים לעבר החלומות שלהם, באמת לגרום לאנשים להבין שהם מסוגלים ליותר ושידחפו את עצמם לעשות דברים שהם מאוד מאוד רוצים לעשות, אבל מצד שני הם מאוד מפחדים להעיז. אז אני זוכר שרשמתי, ורגע לפני שעשיתי סנד פשוט פחדתי מה יגידו. כל פוסט בדרך כלל שהייתי מעלה בפייסבוק הייתי מאוד מאוד מפחד לעלות, כי אוטומטית הייתי תמיד חושב על מה יגידו, איך יגיבו, ופשוט לא הרגשתי בזה בנוח. תמיד הלב שלי היה דופק לפני כל איזשהו פוסט שהייתי מעלה. והיום אני מעלה פוסטים על בסיס יומי, אם זה עם תמונות שלי, בלי תמונות שלי, ואני משתף, וזה כיף לראות שככל שאתה עושה את זה יותר ויותר, יש לך תגובה אוהבת, תגובה חיובית, אנשים שולחים לך הודעות, אנשים באמת מעריכים את זה, מעריכים את זה שאתה משתף, מעריכים את זה שאתה נותן כמה שיותר ידע, ואתה לא רק ישר מנסה לגרום להם לקנות ממך, שזה דבר שאני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב אצל כל בן אדם, בין אם זה בעסקים שלו או כל דבר אחר. זה באמת להיות מונע מלעזור, לתת באמת ערך. אתה רוצה כמה שיותר לתת ערך לסובבים אותך, ערך לעוד אנשים, ולא רק לחשוב על עצמך ומה אני מקבל מזה. אתה לא חושב על המוצר שלך, על כמה הוא טוב, חושב על איך המוצר הזה יכול להיות יותר טוב, איך אני יכול לשפר אותו כל הזמן, איך אני יכול באמת לפתור את הבעיה של הלקוחות שלי, של האנשים שאני משרת אותם. אם אני רוצה להיות טוב יותר, אני חייב כל הזמן להשתפר. אז אין דבר כזה מושלם, הרי אתה רוצה כל הזמן להשתפר, אתה רוצה כל הזמן ללמוד מהאנשים הכי טובים בעולם, וכל הזמן להבין, לראות, אוקיי, אולי באזור הזה לא עשיתי מספיק, אז אני אשפר קצת כאן וכאן. כל הזמן רוצה ללמוד, אתה רוצה להיות ברדיפה אחרי הגרסה הכי טובה של עצמך, אתה רוצה כל הזמן לתת פוש ולדחוף את עצמך יותר, ולגרום לעצמך באמת להבין שכל מה שאתה חולם, כל מה שבראש שלך יכול להפוך למציאות שלך, ברגע שאתה אובססיבי להצלחה שלך, ברגע שאתה כל הזמן עושה איזשהו משהו קטן, ושבכל יום אתה נהיה יותר טוב מאתמול, שאתה באמת לא עוצר, שאתה כל הזמן מנסה לגדול באופן תמידי, ואם כל יום תעשה דבר אחד קטן שיגרום לך להיות קצת יותר חכם ממה שהיית אתמול, תחשוב על זה בלונג רן, בטווח הרחוק זה רק ישתלם לך. ואני אומר את זה בדיוק אותו דבר לגבי אימונים. כשאתה עכשיו מתחיל להתאמן וכל שבוע נגיד ועלית בקילו 25 במשקלי העבודה שלך, אז קילו 25 בשבוע זה יוצא 5 קילו בחודש. אם אנחנו מסתכלים על זה למשך 12 חודשים, אם כל שבוע העלית בקילו 25 את המשקלי העבודה שלך, אז כמה זה יוצא? 60 קילו. עכשיו, מסתכלים על זה 3 שנים, זה נכון שבאיזשהו שלב זה ייתקע, אבל אתה מבין לאן זה הולך? ככל שאתה מסתכל על דברים לטווח רחוק יותר ולא כל הזמן מנסה שהכל עכשיו יצא לך, אתה מבין כמה אתה יכול להשיג בטווח הרחוק. אז תתחיל מזה שאתה מרוצה מהמקום שאתה נמצא בו היום, שאתה אוהב את עצמך כמי שאתה. אני יודע שזה קשה, אבל ככל שאתה באמת לומד להכיר את עצמך טוב יותר, לאהוב את עצמך ובאמת לחיות את הרגע ולא לחיות רק בידיעה של עד שלא יהיה לי את הדבר הזה, אני לא אהיה מאושר. כמו שטוני רובינס אומר, אתה לא רודף אחרי עושר, אתה מתחיל עשיר.
you start wealthy. וכשאתה באמת מתחיל מהמקום הזה שאתה מרגיש עשיר, עשיר בזה שאתה כאן, אתה קיים, שיש לך יכולת לעזור, להשפיע, לשנות, אז הכל משתנה. אז עד כאן להיום חברים, אם יש לכם כל שאלה נוספת, תשאירו הודעה מתחת לסרטון. מזמין אתכם להיכנס לאתר האינטרנט שלי, לעוד מאמרים שעולים על בסיס יומי. אין לי ספק שאתם תחכימו ותקבלו המון המון ערך מכל המאמרים שרשומים באתר שלי. אם יש לכם כל שאלה נוספת, אשמח לענות עליה כאן או למייל שלי. אז שיהיה יום מצוין, והכי חשוב, אל תשכחו לחייך. Don't stop! Don't stop! Don't stop running towards your dreams!